אנחנו נתחיל את השיעור בהמשך למה שלמדנו אתמול בנוגע ללג בעומר. דיברנו אתמול שלג בעומר זה מתן תורה של פנימיות התורה, ולכן צריכים להתכונן לזה כראוי. דיברנו על המעלה של יום הילולה של רבי שמעון בר יוחאי, שזה יום שמחתו, שרבי שמעון בר יוחאי ביקש שישמחו ביום שמחתו. בחסידות מובא שזה שיום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי חל בתאריך ל"ג בעומר, זה קשור עם הפסוק גל עיני והביטה נפלאות מתורתך, ועם הפסוק שאמר יעקב אבינו עד הגל הזה. מה הקשר בין הדברים? גל עיני והביטה נפלאות מתורתך, זה בקשת דוד המלך מהקדוש ברוך הוא, שהוא יזכה לראות נפלאות, את הסודות של התורה, מתוך התורה. הפסוק עד הגל הזה מדבר על לבן ויעקב, שלבן רדף אחרי יעקב, והם עשו ביניהם יעקב ולבן גל אבנים, שלבן קרא לו יגל סעדותה, ויעקב קרא לו גד גל עד. עד הגל הזה, אם אני לא אעבור אליך ואתה לא תעבור אליי. איך מחברים בין הדברים? מבואר בחסידות שזה שלבן רדף אחרי יעקב, מטרת הרדיפה הייתה כדי לתת לו ניצוצות של קדושה. יעקב אבינו בבית לבן אסף ניצוצות של קדושה בעבודתו בצון. כשהוא סיים את השליחות, הוא סיים. אבל לבן הרגיש וידע שעדיין נשארו ניצוצות מסוימים ש... עדיין לא הגיעו לידי בירור, והוא רדף אחרי יעקב כדי לתת לו את הניצוצות. לאחר שהסתיימו כל העניין של עבודת הניצוצות והעלאת הניצוצות, כולל אותם ניצוצות, וכפי שמבואר בחסידות, שיש ניצוצות שאי אפשר לקבל אותם באופן ישיר, וצריך לקבל אותם בדרך שרוטפים אחריך. יש ניצוצות שאתה יודע איך לעשות איתם את העבודה, ויש ניצוצות שאתה מקבל אותם בדרך מתנה. זה, הסיפור הזה נותן כוח לעם ישראל, לכל הדורות כולם, לעבודה הפנימית של ליקוט הניצוצות. הבעל שם טוב גילה פנימיות התורה. אדמו"ר הזקן נתן את הכוחות שגם אנשים פשוטים יוכלו להשיג פנימיות התורה. כדי לברר את הניצוצות שנמצאים בעולם, ולא להתייאש משום ניצוץ, ולא להניח לשום ניצוץ ליפול, חייבים ללמוד פנימיות התורה של הבעל שם טוב. כי שלומדים פנימיות התורה, יודעים ומבינים שאין עוד מלבדו, וחייבים לקחת את כל הניצוצות ולהעלותם לקדושה. אז מה זה העניין של הגל שעושים? שיהודי מתעסק בהעלאת הניצוצות, הוא צריך לעשות לעצמו גל מאבנים, כלומר חומה, בהירות מוחלטת, איך הוא עושה את העבודה. אם הוא לא מתעסק עם גל עיני והביט הנפלאות מתורתך, אם הוא לא מתעסק עם לימוד פנימיות התורה, הוא בכלל לא מבין שיש העניין של העלאת הניצוצות. והוא בכלל לא מבין שאי אפשר לוותר על שום ניצוץ. שלומדים פנימיות התורה ויודעים שאין עוד מלבדו, לא מוכנים לברר על שום ניצוץ. רוצים להתעסק בענייני העולם, אכילה, שתייה, לברר את הגוף, הנפש הבעמית, אבל בשעת מעשה צריכים להיות באופן של הבדלה מהחומריות של העולם. לדעת שההתעסקות בענייני העולם היא אך ורק בשביל לעשות את עבודת ליקוט הניצוצות. ואז שאתה מעמיד גל של אבנים, של קבלת עול, אתה מחליט נפשית, באיזה אופן אתה מתקרב לעולם. האם אתה משפיע על העולם, או שאתה מושפע מן העולם. לכן הגל עיני והביט הנפלאות בתורתך, זה הדרך וההכוונה כדי להתעסק בליקוט הניצוצות, ולא ליפול חס ושלום לענייני עולם הזה. מי שלומד פנימיות התורה, ומאיר אצלו העניין של אין עוד מלבדו, אז הוא מבין שכל מציאות העולם זה אלוקות, והוא רוצה לעשות את כל העולם כלי לאלוקות.
אבל הוא שם גל, יש לו גל מאבנים, כלומר קבלת עול, אבנים כמו שלמדנו בחסידות, אותיות, כל אבן אותיות, אותיות זה החלק הדומם של האדם, שאדם שם לעצמו קו של קבלת עול, ולומד אותיות התורה, כפי שדיברנו בשיעורים האחרונים, שאותיות התורה זה בחינת תולה, תולה, שאדם אומר אותיות, כל אמירת אותיות זה גורם לבנות כתר לקדוש ברוך הוא, קבלת עול ואמירת האותיות זה הקבלת עול שמפסיקה בין קדושה לעולם. פה צריך לעשות באבנים. אם אדם יתחיל להיות גמיש עם הבנה והשגה, הוא לא יגיע לכל ניצוץ, הוא יכול ליפול במקום להגיע לחלק הרוחני של הניצוץ, הוא יכול ליפול ולהימשך לחומריות ולגסות של ענייני עולם הזה. לכן הנקודה הזו של גל עיני והביט הנפלאות מתורתך, וגל מאבנים שיעקב עשה עם לבן, זה הבאת טליה. מי שיש לו נפלאות מתורתך, ניגש ללבן, עושה עם לבן הסכם של קבלת עול, מתעסק עם העולם הזה, מברר את העולם הזה, הוא מובדל מהחומריות של העולם, מהגסות של העולם, אבל הוא לא מובדל מהגשמיות של העולם. את הגשמיות של העולם הוא מתעסק בזה, להעלות את זה לקדושה, ובזה הוא מכין, הוא מברר, מזכך את העולם ואת עצמו, כהכנה לזמן של ונגלה כבוד השם, וראו כל בשר כי פי השם דיבר. זה מה שמבואר בחסידות בסוד של הגל הזה, וגל עיני והביט הנפלאות מתורתך. אתמול התחלנו את המאמר של להבין עניין הילולה דרבי שמעון בר יוחאי. נסכם בקצרה את מה שלמדנו אתמול ונמשיך הלאה. למדנו שההילולה דרשב"י זה הילולה שמקובלת על כל עם ישראל כולו. שמחה כיום חתונה. מדוע? הרי יום הסתלקות צדיקים זה דבר קשה. מדוע זה עניין של שמחה? זה היה נקודה אחת ששאלנו. נקודה שנייה שהזכרנו, שרשב"י אמרו עליו והוא אמר על עצמו תשבחות שלא נאמרו על אף אחד מהתנאים. רבי עקיבא רבו אמר עליו דייך שאני ובוראך מכירים את כוחך. אני, רבי עקיבא והקדוש ברוך הוא. רשב"י אמר על עצמו שאם אברהם אבינו מצטרף איתו אחיה השילוני, הוא פותר את כל העולם מהדין מאז שהעולם נברא ועד ביאת המשיח. כלומר הוא מדבר על העוצמה הרוחנית שלו. מה יש אצל רשב"י כזה דבר מיוחד, כזו עוצמה אלוקית, שהעוצמה נמשכת עד היום, שאנחנו עד היום עושים שמחה והילולה דווקא ביום הילולה דרשב"י. כדי להבין את זה הבאנו את הפסוק שנאמר בזכריה, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. הגמרא אומרת שהעולם הזה זה עולם של הליכה. אי אלמא דאזלינן מיני. העולם הזה זה עולם שהולכים. בעולמות עליונים, הן הנשמות והן המלאכים הם בבחינת עמידה. איפה זוכים לעניין של הליכה? דווקא בעולם הזה הגשמי. ומדוע? הסברנו אתמול. למלאך יש גוף מוגבל ונפש מוגבלת. והגוף והנפש של המלאך תואמים זה לזה. אין ביניהם קיצוניות שהנשמה והגוף לא תואמים. יש ביניהם התאמה. כמו אצל הבהמות, חיות ועופות, שגם אצלהם יש התאמה בין הנפש והגוף. יוצא מן הכלל האדם שגופו עפר מן האדמה ונשמתו חלק אלוקה ממעל ממש. החיבור הזה בנשמה וגוף זה חיבור שאין דבר כזה בכל סדר ההשתלשלות. ולכן החיבור הזה נותן את האפשרות שיכול להיות עניין של הליכה דווקא בזכות הדבר הזה. כי איפה שיש חיבור הפכים יש את האפשרות להגיע להליכה שהיא לא בערך. מה קורה עם המלאכים למעלה? האם למלאכים למעלה אין עלייה? יש למלאכים למעלה עלייה. הם עולים ומתעלים, אבל העליות שלהם הם עליות יחסיות. כלומר, הם עולים מדרגה לדרגה,
אבל יש ערך בין עלייה אחת לעלייה שנייה. אפילו המלאכים שנקראים שרפים, שנשרפים בתשוקתם, עלייתם היא עלייה יחסית. מה שאין כנשמות כאן בעולם הזה, אצלהם יכול להיות הליכה אינסופית. שאלנו איך זה קורה בנשמות. הרי הנשמה סוף כל סוף היא גם נברא, היא גם מוגבלת. נכון שגוף נברא לבד, עפר מן האדמה, והיפך באפיו נשמת חיים היה צריך להיות מאמר בפני עצמו. זה לא כמו הבעלי חיים והמלאכים שהגוף והנפש נוצרו ונעשו כאחד. היה צריך להיות פעולה על הגוף ופעולה על ה... והיפך באפיו נשמת חיים. אבל לכאורה הנשמה היא גם מוגבלת. ושאלנו שהרי אפילו הכלים בעולם האצילות הם גם מוגבלים. ונשמות הם נמוכים יותר מאשר עניין של כלים של עולם האצילות. ככה למדנו בתניה. למדנו בתניה של הכלים של עולם האצילות יש התאחדות של האור והכלי. מה שאין כן הנשמה יש הבדלה בין האור שמחיה את הנשמה לכלי לגוף. אז איך יכול להיות שנשמה שהיא יותר נמוכה מכלים דאצילות יש ביכולתה להגיע להליכה שלא בערך מה שאין למלאכים ולנשמות למעלה? על זה הסברנו אתמול בסיום השיעור שההגבלה של נשמה לא דומה להגבלה של מלאך. מלאכים בכלל אין להם מקום בעולם האצילות. מלאכים נמצאים בעולמות בריאה, יצירה, עשייה. נשמות, כל הנשמות כולם שורשם מעולם האצילות. כמו שאנחנו אומרים כל יום, אלוקי נשמה שנתת בי, תהורה היא. מה זה תהורה היא? זה שורש הנשמה בעולם האצילות. לאחר מכן אתה בראתה, אתה יצרת, אתה נפחתה, זה כשהנשמה יורדת מדרגה לדרגה, עד שהיא מגיעה כאן לעולם הזה. ישנם נשמות בעולם הזה, שזה רשבי והבעל שם טוב והרבים שלימדו פנימיות התורה ועניינם להפיץ פנימיות התורה, שהם היו כאן בעולם הזה נשמות מעולם האצילות. ההגבלה שיש בנשמה זה לא דומה להגבלה של מלאך. כמו שלא דומה ההגבלה שבאצילות להגבלה של עולמות בריאה, יצירה, עשייה. ההגבלה של עולם האצילות זה לא הגבלה בעצם. ההגבלה של עולם האצילות זה רק אפשרות שבזכות עולם האצילות שיש בו 10 ספירות, אורות וכלים, מזה משתלשל עניין של גבול בעולמות בריאה, יצירה, עשייה. אבל בעצם בעולם האצילות הנשמות שמה, המציאות שמה זה מציאות שהיא לא מוגבלת. הגבול שבאצילות זה כדי להגביל את ביה. וכל נשמה ונשמה שורשה מעולם האצילות. זה הפירוש של אלוקי נשמה שנתת בי תהוראי. אז עד כאן הבנו מאיפה שורש נשמות ישראל מעולם האצילות. אבל אפילו נשמות שנמצאים בעולם האצילות לא זוכים להגיע לעניין של הליכה. אבל הם בעולם האצילות. שבעולם האצילות אין מלאכים. אבל הם עדיין לא זוכים להליכה. הם הולכים מחיל אל חיל באופן יחסי. מי זוכה להליכה? אך ורק נשמה בגוף בעולם הזה. ולא משנה אם אתה נשמה מאצילות או נשמה מבריאה, יצירה ועשייה, חיבור של נשמה וגוף ועל אחת כמה וכמה קיום המצוות ועל אחת כמה וכמה לימוד תורה ופנימיות התורה נותן את האפשרות להגיע למצב של הליכה להתחבר עם אין סוף בעצמו. ואת זה אנחנו נראה היום יותר בשיעור. את הנקודה הזאת הגענו בשיעור האחרון עד פרק ד', נלמד עכשיו פרק ד' של המאמר. אך עיקר העניין הוא שגם הנשמות, גם כאשר הנשמות הן בשורשם בעולם האצילות, אינם במעמד ומצב של הליכה אמיתית. שהרי על הנשמה קודם ירידתה לעולם הזה נאמר, חי השם אלוקי ישראל, אשר עמדתי לפניו, עמדתי דייקה. כלומר, אפילו הנשמה שהייתה בעולם העליון, היא נקראת בשם עמידה,
איפה יש את העניין של הליכה דווקא בעולם הזה. כמאמר הזוהר, כל נשמעת ונשמעת, אבי קיימה בדיוק נקמי מלכה קדישה, שהלשון קיימה הוא עניין העמידה. אז אפילו הנשמה בעולם האצילות היא עדיין נקראת עמידה. ואילו העניין דמלכים נעשה דווקא על ידי זה שהנשמה יורדת למטה. שם נעשה החיבור של הנשמה עם הגוף, שזהו חיבור של שני הפכים, כמו חיבור משפיע ומקבל. דעית בזוהר שחיבור הנשמה והגוף הוא כמו חיבור זכר ונקבה, שעל ידי זה נמשך עניין של למעלה מכל סדר השתלשלות. כמו שכתוב זכר ונקבה ברם ויברך אותם, היינו שנברך ונמשך עניין של למעלה מכל מדידה והגבלה. ועניין זה פועל בנשמה שתהיה בבחינת הליכה, אף שמצד עצמה הרי גם בעולם הצילות היא בבחינת עמידה. מה גורם את עניין ההליכה? לא המצב שהנשמה נמצאת בעולם האצילות. שם היא בעמידה. זה שהנשמה מתחברת עם הגוף. כמו שבעולם הזה חתן וקלה, רק באמצעות החיבור של חתן וקלה, נהיה אפשרות של גילוי כוח האינסוף בעולם. החתן לבד והקלה לבד, אין אפשרות שיהיה גילוי כוח האינסוף. ככה גם הנשמה והגוף. נשמה בעולם האצילות לא יכולה להגיע להילוך האינסופי. גוף גם לא. שהנשמה והגוף מתחברים, חיבור שני הפכים ביחד, פה יכול להיות אפשרות לגילוי האינסוף, ורק אז מגיעים לעניין של הליכה. כי נשמה וגוף זה חיבור הפכים, חיבור הפכים זה כוח העצמות. אמנם, עניין זה הוא רק בכוח, כדי שיבוא בפועל ובגילוי, הרי זה על ידי עבודת האדם. כפי שרצה הקדוש ברוך הוא בחסדו הגדול, שכל העניינים ימשוכו על ידי עבודת האדם בתורה ומצוות. אז יש איזה בפוטנציאל, יש איזה לכל חיבור ונשמה של גוף. כדי שזה יהיה בפועל בעולם, הקדוש ברוך הוא רצה שזה יהיה דווקא על ידי עניין של נשמה וגוף. כמו שכתוב בפרשתנו, אם בחוקותיי תלכו, שעניין ההליכה תלכו נעשה על ידי בחוקותיי, שתהיו עמלים בתורה ובאופן שגדול לימוד שמביא לידי מעשה. ואת מצוותיי תשמורו ועשיתם אותם, שעל ידי זה נעשה עניין ההליכה. ועד שלא זו בלבד שהנשמות מתעלות להיות בדרגת הכלים, או בדרגת האורות המלובשים בכלים, או בדרגת האורות של למעלה מהכלים, אלא להשתעבה בגוף הדמלכה. שמתאחדים כביכול עם עצמות ומהות האינסוף ברוך הוא. איך יכול להיות עניין של הליכה? על ידי זה שהנשמות מתעלים לדרגת הכלים? לא. הם מגיעים על ידי תורה ומצוות לא רק לדרגת הכלים. הם מגיעים לדרגה של האורות שמתלבשים בכלים, לאורות של למעלה מהכלים? לא. הם מגיעים לדרגה הרבה יותר גבוהה. הם מגיעים לדרגה של עצמות אינסוף להשתבה בגוף הדמלכה. איך זה נוצר? וכל זה דווקא על ידי תורה ומצוות כפי שניתנו למטה דווקא. כמו עניין ההילוך בכוח שנעשה בנשמה דווקא על ידי חיבורה עם הגוף הגשמי בעולם הזה שאין תחתון למטה עמנו, שהרי התורה חמדה גנוזה לא בשמיים. כמבואר בתניא שהתורה ירדה ממדרגה למדרגה שנתלבשה בדברים גשמיים ובצירופי אותיות גשמיים בדיו על הקלף, ועד שנתלבשה בענייני טענות ראובן טוען כך ושמעון טוען כך שיש בהם טענה שאינה אמיתית, בכדי שכל הנשמה או רוח ונפש שבגוף האדם תוכל להשיגן בדעתן ולקיימן, ועל ידי זה נפעל גם בתורה עניין ההילוך. כלומר, זה שתורה ומצוות התלבשו דווקא בדיו גשמי, בעניין גשמי, דווקא באמצעות זה יכול להיות עניין של הליכה אינסופית. התורה הייתה בעולם העליון, בעולם האצילות, אין בה גילוי כוח העצמות. איפה יש בתורה גילוי כוח העצמות? מתי שהתורה ירדה בגשמיות. ככה גם בנשמה. איפה יש את הגילוי של העצמות בנשמה? כאן בעולם הזה. הרי התורה קדמה לעולם.
אבל שהתורה קדמה לעולם היא הייתה בדרגה רוחנית. דווקא שהתורה מתלבשת בדיו על הקלף, במציאות הזאת דווקא אז יש עניין של חיבור פנימי ואמיתי. בכדי שכל הנשמה הרוח ונפש בגוף האדם תוכל להשיגם בדעתם, על די זה נפעל בתורה גם עניין ההילוך. כמבואר בארוכה בדרושי חסידות ממעיין החוכמה וספר הבאיר, שדוד מלכה משיח היה מחבר תורה בקדוש ברוך הוא, וזהו גם שדווקא על די לימוד התורה למטה נעשה העניין דחברים מקשיבים לכל החשמיני, שהקדוש ברוך הוא בכל פמל ידילי באים לשמוע ללמוד התורה כביכול מבני ישראל למטה. זאת אומרת, נשמה למטה גורמת לא רק שבה יהיה גילוי כוח העצמות ואצלה יהיה להשתבה, להיכלל בגוף הדמלכה, אלא היא גורמת באמצעות זה שגם התורה שהיא חוכמה תתעלה למקום של העצמות. התורה מצד עצמה זה גילוי בחינת החוכמה העליונה, אורייתא מחוכמה נפקת, ועל ידי היהודי הוא מרומם את התורה לדרגה של העצמות. וכללות העניין בזה, סוף פרק ד', וכללות העניין קטע המתחיל, וכללות, עמוד הקודם, בכללות העניין בזה, שלימוד התורה וקיום המצוות למטה, על ידי נשמה בגוף, פועל העניין די ייחוד מהו בן. כי על ידי לימוד התורה וקיום המצוות, מבררים ניצוצי הקדושה שנפלו למטה, ניצוצי בן. והבירור על ידי שמה, שזהו עניינו של משה רבינו שאמר ונחנו מה? וליאתו ראיה מאמנה של כל אחד ואחד מישראל, יש בכל אחד מהם עניינו של משה רבינו. לכן על ידי עבודת איש ישראל בלימוד התורה וקיום מצוותיה נעשה בירור ניצוצי בן, ועל ידי זה נעשה את העלייה לשם סג, שזהו עניין בהתרה שיתרה לו אמו, שעניין ההתרה הוא למעלה מכל מדידה והגבלה, שזהו עניין ההליכה. כלומר, שיהודי לומד תורה כאן בעולם הזה, הוא מברר את הניצוצות שבו באכילה ושתייה, מצוות, הוא מברר את הניצוצות שיש בעולם הזה. בכוח מה הוא מברר את הניצוצות? בכוח הנשמה, שזה נקרא שמה. זה החלק של משה רבינו שנמצא אצל כל אחד מאיתנו ונחנו מה. וכל אחד קיבל ממשה רבינו את הניצוץ מה שבתוכו. שיהודי לומד תורה ומקיים מצוות, הוא מעלה את הניצוצות שנפלו בשם בן, ועל ידי זה הוא גורם כתר לקדוש ברוך הוא עניין של הליכה. אז החיבור של נשמה וגוף והעלאת ניצוצות הקדושה על ידי נשמה שיש לה ניצוץ משה רבינו, זה בחינת מה, ואתה ישראל מה השם אלוקיך שואל מעמך, כל אחד שיש לו את המה בנשמה, הוא מגיע לעניין של הליכה. עד כאן, סוף סעיף ד', הרבי הסביר נשמה בגוף, בתורה ומצוות, חיבור של מה הוא בן, חיבור של הנשמה עם הניצוצות של הקדושה, על ידי זה מעלים את הניצוצות, זה נגרם עניין של הליכה, מה שאין לנו שמה בעולם העניין. פרק ה' הרב שואל שאלה מעניינת. מה אמרנו? שיש חיבור של נשמה וגוף, אז יש פה חיבור הפכים, ונעשה פה עניין של לידה, ואם כן נעשה בו עניין של חידוש וחיבור לאינסוף. למדנו בספרי קבלה ובזוהר, שגם אצל מלאכים יש מושג של ייחוד רוחני. והייחוד הרוחני מוליד אצלהם גם עניין חדש. אם כן לכאורה, אם הנקודה היא של חיבור משפיע ומקבל וחיבור הפכים, הרי משפיע ומקבל וחיבור הפכים יש לכאורה גם בסוגי מלאכים. יש מלאכים שנקראים מלאכים משפיעים ויש מלאכים שנקראים מקבלים. כשנעשה חיבור בין המשפיע שנקרא, בין המלאך שנקרא משפיע למלאך שנקרא מקבל, על ידי זה נעשה עניין של חיבור, אז לכאורה יכול להיות שגם באמצעותם עניין של גילוי. ממשיך לבאר במאמר עניין נעלה יותר בזה, אלא שכותב זו דרך שאלה ותמיה, אך צריך מיון בזוהר וברמז, פירוש פסוק איש וביתו באו, דמלאכים יש גם כן תחרונו כבר, ואין רמז שם, דשייך זיווג ממש במלאכים, אם כן שייך הולדה, ומה חשובים עומדים? מה אתה אומר שמהלכים יש רק אצל נשמות בגופים, כי יש פה חיבור נשמה וגוף, וזה גורם חיבור של חתן וקלה ויש בו הליכה. הרי גם במהלכים למדנו שיש מעין אותו עניין, ולולי דברי הרמז בעניין איש וביתו היינו משפיע ומקבל על דרך רב לתלמיד ולא כמו זיווג ואיש ואשתו. אמנם הרמז לא כתב כן, וצריך לומר כיוון זה הזיווג של מלאכים הוא רק מחיצוניות ואין זה עניין הילוך של פנימיות,
ולכן הייחוד משובח לאין קץ. הרב מצטט פה את לשון הרמז ואומר ככה, לולי מה שהרמז אמר, היינו יכולים להסביר שאצל מלאכים אין באמת עניין של חיבור אמיתי וזיווג אמיתי. היה אפשר לומר שאצל מלאכים כל החיבור ביניהם זה חיבור רוחני. ואם יש חיבור רוחני בין רב לתלמיד, השפעה של רב ותלמיד, מזה לא יהיה הולדה חדשה. כי הולדה זה מתי שיכול להיות עניין חדש. אבל הרמז כותב שבמלאכים יש גם עניין של הולדה כפשוטו, שנולד כאן משהו חדש, על דרך זיווג גופני. אז אם כך, מה המעלה שיש דווקא בנשמות בגופים? זה מה שהרב אומר ככה בקטע הבא. לולי פירוש הרמז היינו אומרים שמה הכוונה למה שלמדנו בחסידות ובקבלה, שיש מושג של זיווג נשיקין. זיווג נשיקין זה כמו רב ותלמיד, השפעה של שכל, אבל לא נולד פה כאן מציאות חדשה. אבל, כי הרב הרי לא מוליד את התלמיד ולא יוצר אצלו את כלי המוחין. לתלמיד שיש כלי המוחין, הוא נותן לו השפעה רוחנית והשפעה עמוקה, עד אחרי 40 שנה הוא יכול להבין את הדברים בעומק. אבל הרב לא פועל אצל התלמיד עניין מחודש. אז במילא זה לא כמו הולדה ממש. אבל הרמז, שזה אחד ממפרשי הזוהר המקובלים, רבי מוישה זקוט, כותב שהלידה אצל המלאכים זה על דרך זיווג ממש, כלומר זה ממש כמו שנולד פה ונוצר דבר חדש. אז אם כן, מה החידוש של נשמות בגופים אם גם אצל מלאכים יש מעין זה? וביור העניין בנוגע לתוכן המאמר, שעל פי זה מובקט הבא, חייבים לומר שמה? שגם מה שהרמז אומר שאצל מלאכים יש מושג של זיווג גופני, עדיין זה חילוק מהותי בנשמה בגוף למלאכים. זה משהו אחר לגמרי. כלומר, אם היינו מבארים שאצל מלאכים זה זיווג רוחני, מה שכתוב זיווג נשיקין כמו רב ותלמיד, אז בכלל אין שאלה מה החידוש של נשמות בגופים. אבל אפילו לפי דברינו שאמרנו שאצל מלאכים יש מעין עניין של זיווג גופני, אבל עדיין זה רק בחיצוניות ולא בפנימיות, כמו שהרב מסביר בקטע הבא שמתחילו ביור העניין. ביור העניין בנוגע לתוכן המאמר, אף שלכאורה הוא כמו מאמר המוסגר, שעל פי זה מובן עניין נעלה יותר בעבודת הנשמות וההילוך שלהם, שלא זו בלבד שהוא למעלה יותר ממה שנעשה על ידי זיווג נשיקין, אלא יש בזה עילוי גם לגבי מה שנעשה על ידי זיווג גופני, כפי שהוא מצד החיצוניות. וכמו כללות החילוק בין כללות הזמן דעתה לזמן דלעתיד לבוא, שרק אז יהיה עניין דזיווג פנימי, וכאן הודע שגילוי פנימיות העתיק יהיה רק לעתיד לבוא. לכן איתה במדרש ראה פרשת בו, שכל העניינים של העולם הזה נקראים בשם ירוסין, אילו עניין הנשואין יהיה רק לעתיד לבוא. ומזה מובן שאפילו ענייני זיווגים הם עתה בדוגמת עניין הירוסין, והיינו שבחיצוניות ישנו עניין הנשואין, אבל בפנימיות שזהו עיקר, הרי זה אירוסין בלבד. אז הרב אומר ככה, גם מה שהרמז כותב שיש אצל מלאכים מעין עניין הזיווג, זה אירוסין ולא נשואין. אירוסין הרי זה נתינת הטבעת, נשואין זה עניין של ייחוד וחיבור שמביא לעניין של הולדה. כל מה שיש אצל המלאכים היום, חיבור בין מלאך למלאך, מלאכים משפיעים ומקבלים, לא יהיה מזה עניין של הולדה של דבר חדש כפשוטו. זה הכל עדיין נשאר ברובד רוחני. גם מה שהרמז התכוון זה עדיין רובד רוחני. זה חיצוניות, זה לא כמו נשואין. אין פה את העניין של התחברות של נשמה וגוף, שפה יש גילוי של הקדוש ברוך הוא בעצמו. במילים פשוטות, החיבור ביניהם, בין המלאכים, לא נותן אפשרות לקיים מצווה בגשמיות. אבל החיבור של נשמה וגוף יש אפשרות לקיים מצווה. נשמה לא יכולה לקיים מצווה, גוף לא יכול לקיים מצווה. נשמה בגוף יכולים לקיים מצווה. מלאך, גם שיש חיבור בין מלאך אחד לחברו, זה לא נותן אפשרות לקיים מצווה גשמית. וכל הגילויים של גילוי העצמוס לעתיד לבוא, הכל תלוי במצוות גשמיות. כל מה שהיום יש הכל גילויים רוחניים. אור, גילוי, השפוע, האור, הזיו. גילוי העצמוס שיהיה לעתיד לבוא, שכתוב עין לא ראתה אלוקים זולתך, זה תלוי אך ורק בקיום המצוות בגשמיות. וזה אפשרי רק לנשומת בגוף. נשומת בגופים שיורדים כאן למטה,
שמתקשרים ומתאחדים עם הגוף, עד שכל צער בגוף נוגע לנשמה, יש פה חיבור, זה בהתלבשות. זה לא שני דברים ששכנים אחד לשני. יש פה חיבור פנימי שכל דבר שקורה לגוף זה פועל בנשמה. אצלהם יש את עניין של זיווג בפנימיות, ולכן רק על ידי נשומס בגופים נעשה העניין של המשכת העצמות, גילוי פנימיות עתיק, שזה נעשה כבר עכשיו. כל פעם שיהודי מקיים מצווה, כרגע נעשה הגילוי של פנימיות עתיק. הגילוי של זה יהיה לעתיד לבוא, אבל העניין כבר נמצא כבר עכשיו. לפי האמור עד כאן, מובן את המעלה של תורה ומצוות. נשאלת השאלה, אז מה החידוש של רשב"י? בסדר, כל יהודי שלומד תורה בפה ובמוח הגשמי, ומקיים מצוות בגשמיות, אז יש לו עניין של חלק גשמי בעולם הזה, והחיבור הזה גורם את העניין של ההליכה האינסופית, של העילוי הגדול ביותר. מה החידוש של רשב"י? זה לכאורה מתאים לכל אחד ואחד מאיתנו. על כורכך שעל ידי פנימיות התורה, יש פה איזה עילוי נפלא, מה שאין על ידי עניין של קיום מצוות בגשמיות. עיקר ההילוך שנעשה, כמו שהרב ממשיך בסעיף אב, עיקר ההילוך שנעשה על ידי תורה ומצוות, זה בעיקר על ידי פנימיות התורה. בהקדים, שכללות העניין של תורה ומצוות ישנו שכר, שנאמר על זה שכר מצווה מצווה, ומסחרה נדע מהותה. יש חילוק בעניין השכר, מה שיש בגן עדן התחתון וגן עדן העליון. גן עדן התחתון מקבלים אחרי שמקיימים מצוות במעשה. כדי לזכות לשכר של גן עדן העליון, שזה נקרא בעולם הבריאה אלמא דאיתקסיא, זה צריך את כוונת המצוות ברעותא דליבה, פנימיות המצוות. ואז מתעלים למקום הרבה יותר גבוה. גם ההתעסקות בלימוד תורה וקיום המצוות, אם מקיימים את זה רק על פי פשט בפשטות העניין, איך שזה קשור עם החלק הגלוי שבתורה, אז מתחברים לדרגה של גן עדן בעולם היצירה. ועדיין זה לא עלייה והליכה ממש. ברגע שיהודי לומד תורה ומקיים מצוות ועושה את הדברים בכוונת הלב לפי פנימיות התורה, בזה הוא מתחבר לפנימיות של תורה ומצוות, ואז נעשה אצל עניין של הליכה בעין ארוך לחלוטין, כפי שנראה בעזרת השם בהמשך המאמר שמבאר את המעלה של פנימיות התורה לגבי נגלדת תורה. ומכיוון שנגלדת תורה בעלם יש בזה את פנימיות התורה, אם כן גם בנגלדת תורה יש את העלייה הנפלאה. אבל איפה זה נמצא יותר בהתגלות? בפנימיות התורה, כפי שנראה בהמשך המאמר. כמנהגנו נקרא מכתב מהרבה שהרבה שלח ליהודי לפני 70 שנה, מכתב מאייר תשי"ד. הרבי כותב ליהודי, שלום וברכה, במקרה נודע לי שאומרים עליו שהוא אתה מתרגש בקל, ובגירקט. סיפרו לרבה על איזה יהודי שמתרגש וכועס מהר. בטח שמע מכבוד קדושת מורי וחמי אדמו"ר, ולמד בשיחותיו, מאמריו ומכתביו, אשר אין מקרה בעולם, כי אם הכל בהשגחה פרטית. ואנו מצידנו צריכים להשתדל לכוון במעשינו לכוונת ההשגחה העליונה. מי אני לדעת ברור כוונת ההשגחה? אבל כיוון שנודע לי על דבר הנעל, הרי אפשר שבידי להועיל במקצת על כל פנים, לכן באתי במכתבי. הרי במתנצל היהודי הזה שהוא בא לומר לו דברי התעוררות, בנוגע לזה שהוא שמע שהוא כועס מהר. רב אומר לו, הכל בהשגחה פרטית, וסיפרו לי את זה, אני מבין מזה שאני צריך לעזור לך על כל פנים במקצת. סיבת התרגשותו לא אמרו לי, למה הוא מתרגש וכועס. אבל קרוב לומר, מפני שאינו שבע רצון ממצבו. נפש האלוקית אינה שבעה רצון מהמצב ברוחניות. נפש הבעמית אינה שבעה רצון מהמצב בגשמיות. במילא הרי הגוף והנרבן, העצבים, גיבן זכנוך. אתה לא מרוצה מעצמך לא ברוחניות, ואתה לא מרוצה מעצמך לא בגשמיות, אז במילא שאדם לא מרוצה מעצמו, אז הוא כועס על כל אחד, נוזף בכל אחד וכו'. והנה קשה לי לענות בפרטיות על טענותיו, בציור מצבו כמו שהוא בעיניו, כיוון שאיני שומע טענות ממנו בעצמו.
הרב אומר, אני אענה לך מענה כללי בתיאור מצבו, איך שאני רואה את המצב. כבוד קדושת מורי וחמי אדמו"ר, העמידו בקרן אורה זו תורה. הוא היה חסיד של הרב, הרייץ. ולא הסתפק, ונתן לחלקו גם המאור שבתורה. היינו, שהוא והמורים שתחת הנהלתו, הם חסידים הלומדים תורת החסידות ברב או במידה ממוצעת לכל הפחות. ובהחניכים שלהם נוטים יראת שמיים, זה תכלית התורה והמצוות. כלומר, האדם הזה שקיבל את המכתב, היה לו תפקיד חינוכי, ללמד תלמידים פנימיות התורה, בהרבה קצת, והעיקר לנטוע בחניכים שלו יראת שמיים. ולא הסתפק בזה, ומאז הרבה הריה צוחז בידו ומנהלו בכל עסקיו. בנה בית על יסודי התורה והמצווה. תודה לכל יש לו לפרנסתו ופרנסת בני ביתו. קיבל ברכות מהרבה שגם לאבא יהיה כאן, ולא עוד אלא שיוכל לתת צדקה ביד נדיבה. הרי ציור בכלל בנוגע למצב הרוחני והגשמי, ואחרי כל זה ממה מתרגש? ווסמנגית פרטי קומנדר צורובן, הרבה נתן לך שליחות ברורה מה עליך לעשות, אז על מה אתה בצער שאתה צריך לעבוד כדי לעשות את השליחות? איזה אגמת נפש יש לך? זה שאתה צריך להתעסק עם אנשים פשוטים? לרבה הזמן שלו יקר מאוד והכוחות שלו, ובכל זאת הרבה נתן מעצמו לאחרים ונתן בשפע לכולם. אז אתה רוצה להתחרט על זה ולדרוש דברים אחרים וללכת מזה ומזה אתה כועס? הרב שואל את היהודי בסוף המכתב ביידיש, אידוס ריכטי כזוי? זה נכון ככה להתנהג? הרב מסיים את המכתב פש לביתו ולכל לביתו לברכת כל טוב. מה לומדים מהמכתב הזה? שכל אחד מאיתנו יתבונן במצב העכשווי שהשם העמיד אותנו בקרן אורה. יהודי שלומד תורה וקובע עיתים לתורה ולומד פנימיות התורה ולומד שיחות וחסידות ומאמרים, רואה את העולם בצורה אחרת. נכון שהמצב לא פשוט, אבל בכל אופן העמיד אותנו בקרן אורה מה השליחות שלנו לעת הזאת. להיות בביטחון, להיות בשמחה, לעורר יהודים, להגביע יהודים, לחזק את התא המשפחתי, לחזק את הקשר הטלפוני עם אנשים, להתחזק באהבת ישראל. נו, אז יש קצת קשיים, זה לא הולך בדיוק כך שאנחנו רוצים. אומר הרבי לאותו חסיד, אתה נהיה כועס ואתה מתרגז ואתה מתרגש, אתה לא מרוצה מהמצב הרוחני שלך והגשמי, תעשה מה שאתה יכול, תשתדל לעשות, תמשיך בשליחות שלך ללמוד וללמד וליטו יראת שמיים, קיבלת ברכות שיהיה לך פרנסה ותוכל לתת צדקה ביד נדיבה, אז על מה אתה, יש לך אגמת נפש? שאתה צריך להתעסק בדברים פשוטים, אבל זה רצון השם. והרבי נתן לך על זה כוחות ובירך אותך על זה. צריכים להתבונן ולחשוב על המצב הרוחני של כל אחד מאיתנו, על הדברים הטובים והדברים שאפשר להוסיף, על הדברים הטובים בגשמיות שישנם, ולא לתת ליצר הרע להפיל את האדם בייאוש ובעצבות. כי רבי שמעון בר יוחאי וכל החסידות דורשת מהאדם עבודת השם בשמחה. שאדם מתבונן בזכות הנפלאה שהשם נתן לו, מה הוא יכול לעשות, מה הוא צריך לעשות, ולכאן הוא צריך לשאוף, בוודאי ובוודאי שהוא יכול להיות בשמחה. כשלומדים כזה מאמר, שהרב אומר שכל נשמה בגוף, החיבור של נשמה בגוף, זה גילוי כוח העצמות בעולם, אז מה יש יותר מזה כל שנייה שהנשמה נמצאת בגוף, זה גילוי אלוקות שיהודי יכול לקיים מצווה. הרבי נתן ליהודי מאמר חסידות ואמר לו תזכה בזה באופן המתאים את הסביבה שלך. אז הוא שאל את הרבי מה הרבי מתכוון באופן המתאים. אז הרבי אומר לו מה שאני מתכוון בפשטות. לפעמים יש מאמר חסידות או שיחה שהיא כתובה בלשון הקודש ובמושגים שלא מתאים לכל אחד ויכול להבין את זה. אז הרבי אומר אני נותן לך מאמר ללמד אחרים באופן המתאים. לא מספיק לתת ליהודי מאמר חסידות שיקרא את זה בלשונו. צריכים להשתדל לזכות גם את אלו שלא מבינים את התוכן, כפי שכתוב בתוכן, להסביר להם את העניינים לפי עניינם, ביידיש, בשפת המדינה, באיזה שפה שלא תהיה, והעיקר בשפה שתתאים. אז גם כשאנחנו לומדים מאמר חסידות,
צריכים למצוא את השפה שתתאים לנו. לומדים כזה מאמר על רשב"י, אבל המאמר מדבר עלינו, על זה שכל אחד מאיתנו ששורש נשמתו בעולם האצילות, והוא נמצא כאן עם גוף, והחיבור של נשמה בגוף זה גילוי כוח העצמות, שאין את זה לא במלאכים ולא בנשמות באצילות, רק בנשמה בגוף בעולם הזה. כל לימוד תורה, כל קיום מצוות זה גילוי כוח העצמות. כשאדם מתבונן בזה, עוד לפני שנלמד בהמשך את המאמר, את המעלה של רשב"י, אז האדם לומד לייקר את הזמן, שזהו סוד ספירת העומר, לייקר את הימים ואת הרגעים וכל רגע בחיים לייקר, כי בכל רגע בחיים שאתה עושה את הרצון האלוקי, בין אם זה תורה, בין אם זה תפילה, בין אם זה ענייני הרשות, שעושים אותם לפי הכוונה העליונה, מתחברים עם עצמות אינסוף, ממשיכים את הכוונה העליונה, ומקרבים את ביאת המשיח בקרוב ממש. לחיים, לחיים, בשורות טובות, בעזרת השם, מחר נמשיך את המאמר, את השיעור הבא.